שהתעוררתי בבוקר, חשבתי לעצמי, מרסל, את נשארת אותו דבר. באת לפה בצורה מסוימת וחזרת בצורה מסוימת, אבל זה כל כך לא נכון. כאילו, יאללה, תורידי כבר את המסריכה, לא חזרת באותה צורה. יאיש, נסיעה טובה. תודה, מוטית. אני חושבת שמה שהתברר לי כאן זה שבשביל לחזור ולהרגיש, אני חייבת לשחרר. אם אני לא מרגישה שאני ממש טובה במשהו, אז אני כאילו נמנעת מלעשות אותו. כשאני אשחרר את השליטה הזאת, אני אחזור להרגיש. אתמול קיבלתי אישור לזה שזה באמת מה שאני צריכה. עד היום חשבתי שירקות ולשים מבטחי אצל מישהו אחר משמע פגיעה ישירה וחזקה. לקח לי המון זמן לבנות אותי ואת מה שאני וגם את החומות האלה, מה לעשות. החיים פה הם מחוץ לכל מסגרת. מי שיש לו משהו בלב, הוא עושה אותו גם בחיים הרגילים שלו וגם באמנות שלו. ואני אוכל גם מתישהו להפגיש בין השניים. פגשתי בטיול הזה הרבה אנשים שחיים מי שהם. מרגיש לי כאילו אני צריכה לחזור להילחם על החיפוש הזה. זה דבר שהוא כל כך קשה. אוף. בא לי לנסות להיות גם משהו שברחתי ממנו מגיל אפס. להיות פגיעה. יש משפט שאני לא מתכוונת להגיד בדייטים הקרובים. אני מקווה שאתה יודע שאני לא בנויה לקשר רציני. די, יאללה, די.